היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין. ואנחנו בעוד סרטון של הסיפורים מאחורי המותגים הגרמניים הגדולים שחשבתם שאתם מכירים. והפעם, פולקסווגן. אני אוהב פולקסווגן. מאז ומתמיד אהבתי. רכב טוב, איכותי, מתוצרת גרמניה. מה יש לו לאהוב, הנה, למשל תראו אותי, הנה אני פה. בן שנה וחצי עם האוטו הראשון שלי, הפולקסווגן בובי, כמו שקוראים לזה כאן בגרמניה. יסכימו איתי רוב הגברים שרכב זה לא רק לנסוע מנקודה A ל-B, לאסוף את הילדים מהחוג או לקחת אותם לבית ספר, לא. רכב זה חופש. רכב זה כיף, כן? זה עוצמה, זה כוח, זה חופש. פולקסווגן היא חברה לייצור מכוניות גרמנית הגדולה ביותר בעולם. פירוש המילה פולקסווגן זה רכב עממי או רכב העם. והקונצרן הזה, פולקסווגן, כולל בחובו מותגי רכב ידועים כמו אאודי, סיאט, סקודה, בנטלי, בוגאטי, למבורגיני, פורשה, דוקטי, סקניה אומן. בגרמניה עולים לכביש כל שנה כ3.5 מיליון רכבים חדשים, ש1.5 מיליון מהם הם מתוצרת פולקסווגן. ניחשתם נכון. מה שאומר לפי הנתון הזה שהגרמנים אוהבים מכוניות יותר מילדים, כי רק 780,000 תינוקות חדשים נולדים בגרמניה בכל שנה. בגרמניה יש כ800,000 קילומטרים של כבישים לנסוע בהם. ועוד נתון מעניין לגביהם זה ש65% מהם הם ללא הגבלת מהירות. עד 1930 ניסו לייצר מכוניות פשוטות ואמינות שהאדם הממוצע יוכל לקנות, אבל איך לומר זאת בעדינות? זה לא מצליח. אבל אז ב-1933 היטלר עולה לשלטון ומשנה את התמונה. הוא פונה לאיש מיוחד העונה לשם פרדיננד פורשה. ואם השם הזה מצלצל לכם מוכר, אתם צודקים. עליו קרויה המכונית האיקונית פורשה. היטלר מבקש מפרדיננד ליצור לו מכונית שיכולה להסיע עד 5 אנשים, שנוסעת עד 100 קמ"ש, שצורכת לא יותר מ6 ליטרים על כל 100 קילומטרים, והכי חשוב, שלא תעלה יותר מ1,000 מרק. וכמו שהיטלר הנבלה אז אמר, אנשים חייבים אוטוסקאופן. פרדיננד מרים את הכפפה ומייצר את החיפושית. אולי הרכב הכי מזוהה עד היום עם פולקסווגן. פרדיננד הופך ליקיר המפלגה הנאצית. היטלר מעניק לו פטור ממיסים. הוא מקים עבורו מפעל לייצור המכוניות, שעם השנים הוא גדל כל כך והופך לעיר. היום העיר נקראת וולפסבורג, שבה ממוקמים המשרדים הראשיים והמפעל של פולקסווגן. ועוד נתון מאוד מעניין שנשמר מהתקופה ההיא, שפולקסווגן עד היום נחשבת כחברה משפחתית. 53% ממניות החברה עד היום שייכים למשפחת פורשה. בזמן מלחמת העולם השנייה, ייצור מכוניות החברה נעשה ברובו, לא תאמינו, על ידי עובדי כפייה יהודים. לפרדיננד פורשה היו קשרים מאוד טובים עם ראש האס-אס היינריך הימלר, וזה דואג לו להספקה קבועה של אסירים ממחנה הריכוז אושוויץ. הנה ציטוט מעיתון גרמני מאוד מפורסם הנקרא Die Welt. Porsche intervenierte bei SS-Chef Heinrich Himmler sogar persönlich, noch mehr Häftlinge zur Verfügung gestellt zu bekommen. אחרי הסאגה של מלחמת העולם השנייה, פולקסווגן מתנצלת ואומרת לעולם לא עוד. ואז ב-1953 היא פותחת דף חדש ומקימה מפעלים בברזיל. ברזיל,
La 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 la, Vom Samba, Arbeitsplatz de ging es Janeiro. direkt zum Folterzentrum. רגע. חזור שנית? Vom Arbeitsplatz ging es direkt zum Folterzentrum. לא, אתם שמעתם? אתם מבינים מה קורה כאן? לא, זה פשוט לא להאמין. פולקסווגן, שנוצרה על ידי הנאצים, ממשיכה את הפעילות שלה בין השנים 1964 ל-1985 בברזיל תחת עינויים של המשטר הדיקטטורי. לא, זה פשוט לא נתפס. זה לא נתפס. הנה התשובה של מנכ"ל פולקסווגן באותם השנים כשנשאל הייתכן. Wir haben versucht, Automobile zu bauen und unabhängig von der Regierung, die in einem Lande herrscht, das überlassen wir den Eingeborenen. בסך הכל ניסינו ליצור מכוניות. אוי, זה לא להאמין, פשוט לא להאמין. טוב, אחרי הבלגן הזה, פולקסווגן נשבעה שזה לעולם לא יחזור על עצמו. Vorstand, Betriebsrat und Belegschaft der Volkswagen AG betrachten es als Verpflichtung dazu beizutragen, dass nie wieder Unrecht und Gewalt, Rassenhass und Volksverhetzung an die Stelle von Recht und Frieden treten. ואז פולקסווגן הולכת ומקימה מפעלים בדרום אפריקה. שיט. מה יש בדרום אפריקה ב-1985? אפרטהייד. אוי ואבוי, פולקסווגן עמוק בבוץ האפריקאי. שוב פעם פולקסווגן מתנצלת ומשלמת מיליונים למשפחות עובדי הכפייה. אבל אז פולקסווגן מחליטה לעשות שינוי בהנהלת החברה וממנה כמנכ"ל החברה את נכדו של פרדיננד פורשה. קוראים לו פרדיננד פיך. והוא, איך לומר זאת בעדינות, חמד של בחור, נעים הליכות, ממש לא כמו הקודם בתפקיד שהיה משוגע ומטורף לגמרי. הנה, תראו בעצמכם. Immer wenn es um Krieg geht, sind am Ende weniger vorhanden und es gibt immer Gewinner und Verlierer. Und ich habe die Absicht, mit unseren Partnern, die VW in der ganzen Welt hat, der Sieger zu sein. אוי ואבוי. תראו, אני אוהב פולקסווגן, אבל ברצינות, עושה רושם שכאילו לבנות מכונית שמייצגת חופש, ניתן לבנות רק על ידי ביטול החופש. לא, באמת, פולקסווגן, מה קורה איתכם? אתם השתגעתם לגמרי, תגידו לי. ואני עוד לא מדבר על הדיזל סקנדל. Im Abgastest. VW plante angeblich sogar Menschen. טוב, די, לא, באמת חבר'ה, תראו, אנחנו נמצאים בזמנים חדשים, ואני בטוח שפולקסווגן למדה מטעויות העבר, והנה, המפעלים החדשים שנמצאים בסין, אני בטוח שהם מפעלים נפלאים ומהנים. בוודאות. הנה, הם הקימו את המפעלים בעיר ג'ינג'אנג. שיט. רגע, ג'ינג'אנג זה לא העיר הזו שבה נמצאים כל המוסלמים הסינים? ואיך סין מתייחסת אליהם? China vernichtet Uiguren. ודווקא שם פולקסווגן הקימה את החברה. למה? טוב, הנה תמונת לוויין של המפעלים של פולקסווגן בעיר ג'ינג'אנג. אתם בטח שואלים מה זה הנקודות האדומות הללו, כן? בואו אני אגלה לכם. אלו מחנות עבודה של אסירים שכמה נוח נמצאים במרחק של כ-30 קילומטרים מהמפעלים. וכששוב נשאל מנכ"ל פולקסווגן בנושא, הוא ענה, I don't know what you're referring to. You don't know about China's re-education camps for 1 million Uyghur people. That is, it has referred to as re-education camps as part of its counter-terror threat in the west of this country. You don't know about that. I'm not aware of that. אלא מה? טוב, אני בטוח שהוא נורא עסוק בלהצטלם עם מפורסמים. וכשהוא לא מצטלם עם מפורסמים, אז הוא עסוק מאוד לדאוג לרווח התפעולי של החברה, שגם ידוע בראשי התיבות אביט. אז הוא שלח מייל לכל עובדי החברה שישימו לב, ועל מנת לדרבן אותם, הוא השתמש בסלוגן הבא. Arbeit macht frei stand über dem Eingangstor von Auschwitz. Mit dem Spruch EBIT macht frei versuchte VW-Konzernchef Herbert Dies nun seine Führungskräfte zu motivieren. Das kam bei vielen nicht gut an.
אתם יודעים, עוד נתון מעניין הוא שלמרות ההיסטוריה המפוקפקת משהו של פולקסווגן, הסנונית הראשונה שהחלה בייצוא של רכבים לישראל ב-1959 הייתה פולקסווגן. ועד היום היא נחשבת למצליחה מאוד בארץ. אז מה זה אומר עלינו? תחשבו על זה, ותכתבו לי כאן בתגובות למטה. אז לסיכום חברים, אני הייתי אמיר בברלין. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לרשום אותם כאן למטה. ואתם מכירים את הדיל. לא לשכוח לעשות לי לייק, להירשם למנוי. אני נמצא כמובן גם בפייסבוק, באינסטגרם, Buy Me a Coffee למי שרוצה. ובעבירה חגיגית זו אני אסיים פרוסט יסקה, סרבוס, להתראות בקרוב בברלין.